טובים, כמו שבטח הבנתם מהכנס עד עכשיו, כנס בנושא האקלים, נושא שמבחינתנו מאוד מאוד חשוב, והוא בעצם אמצע הכנה לקראת ועידת האקלים של האו"ם שתתקיים בדצמבר בפריז, והמטרה שלנו היא בעצם להגיע למצב שאנחנו מגדירים לעצמנו את היעדים להפחתת גזי החממה ל-2030. כרגע אנחנו נמצאים בתוך תהליך פנימי, בין משרדי אבל פנימי, להגדרת היעד, ומיד לאחר מכן אנחנו בעצם נביא את זה להחלטת ממשלה, המטרה שלנו היא מתישהו בספטמבר להביא את הנושא להחלטת ממשלה, ובעיקר המטרה שלנו היא לייצר גם יעד וגם תוכנית עבודה אמיתית, מפורטת, שבה אנחנו יודעים איך אנחנו יכולים להגיע ליעדים האלה. אני ראיתי עקרונות ופרטים של תוכנית שכזאת, שנעשתה ביחד עם משרדים אחרים, אנשים שאחרים לזה לא כאן, לצערי, עבודה מאוד מאוד מקצועית. מאוד התרשמתי מרמת ההבנה, מרמת הפרטים, מרמת היכולת להפוך דברים לדברים, ואני מאמין שאנחנו נייצר יעד ונעמוד פה, כמו שאמרנו גם מקודם, אנחנו צריכים להיות חלק מהעולם, אנחנו מדינה מפותחת, והעולם רואה אותנו כמדינה מפותחת. העולם לא יכול לקבל אותנו כמדינה שלא תורמת להפחתת גזי החממה, בגלל שאנחנו מדינה מפותחת, ואנחנו צריכים לעבוד בזה גם בגלל שאנחנו צריכים להיות הוגנים עם שאר העולם, אבל גם בגלל שזה מאוד חשוב לתעשייה הישראלית. התעשייה הישראלית לא תוכל לאורך זמן להתחרות בעולם אם היא לא תעמוד ביעדים האלה, וגם אנחנו רוצים בסופו של יום לייצר פה תעשיית פינטק גדולה, שבעצם תנצל את יעדי האקלים בעולם, כדי לפתח פה תעשייה חדשה וגדולה שתייצר פה מקומות עבודה. זאת המטרה שלנו. בסך הכל אנחנו מדינה שמתחילה יחסית ברמת פליטה גבוהה, אבל אנחנו יכולים לשפר מאוד את המצב, מאחר ואנחנו מדינה שיש לה את כל המרכיבים שצריכים על מנת לשפר את המצב. יש לנו שמש שצריך אותה בעצם לאנרגיות חלופיות, יש לנו גז שהוא בעצם מייצר אנרגיה נקייה יותר, יש לנו פה קצת שכל שמאפשר לפתח פתרונות ולייצר מענים לצורך, ויש גם היום סביבת ריבית אפסית שמאפשרת לייצר כל הזמן מספיק הון ומספיק כסף בכדי לממן פרויקטים של חיסכון באנרגיה. אני רוצה להודות כאן לשרה דוקטור הנדריקס על התרומה העצומה של גרמניה בהרבה נושאים למדינת ישראל, אבל במיוחד בנושאים של הגנת הסביבה, לאורך זמן, תרומה מקצועית מאוד מאוד משמעותית. ממש אנחנו מרגישים שאנחנו מקבלים את הידע הכי טוב שקיים בעולם, ובצורה מאוד נגישה, בצורה מאוד ידידותית, בצורה מאוד אכפתית. ואני באמת רוצה להודות לה על כל מה שהם עושים עבורנו בעניין הזה. אנחנו בתוך המדינה שלנו צריכים בסופו של יום לטפל בדבר שמונע בעצם מאיתנו להתקדם בכמה נושאים, בעיקר בנושאים של פריסת הגז. אנחנו פשוט צריכים לטפל בבירוקרטיה שנלווית לזה. שר האוצר מתכוון להביא תוכנית שלמה בעניין יחד עם שר האנרגיה על מנת שהגז יגיע לכל מקום. כמו שאמרנו גם לפני כן, לגז יש יכולת מדהימה לנוע בתוך צינורות, אבל הגז לא יודע למוסס את הבירוקרטיה שעוצרת אותו מלהגיע למפעלים. אז אנחנו נצטרך לטפל בבירוקרטיה על מנת שהגז יגיע למפעלים, ובסופו של יום נשפר את הסביבה. תודה רבה. כמו שאמרנו מקודם, אנחנו כרגע נמצאים במצב של סדר גודל של 10.5 טון לנפש בישראל. היעדים, הסביבת היעדים של האיחוד האירופאי ל-2030 היא סדר גודל של 6.5 טון לנפש. לנו יהיה כמעט בלתי אפשרי להגיע למקום הזה, מאחר ואנחנו מדינה שעוד צומחת גם במספר התושבים, ולכן אנחנו נצטרך בגדול לעצור את היקף בעצם הגידול בפליטה לנפש. אם נמשיך לצמוח במספר התושבים ונשמור על רמה של פליטה לנפש קבועה, זה יהיה יחסית הישג יפה מאוד.
אנחנו שונים מאוד בעניין הזה ממערב אירופה, כי במערב אירופה הצמיחה במספר הנפשות היא מאוד מאוד קטנה ולפעמים אפילו אפסית, ויש גם מדינות שהיא שלילית, ולכן את כל ההפחתה שהם מייצרים בגזי החממה היא בעצם יורדת מיד גם בפרמטר של פליטות לנפש. ומה היה התוכנית? התוכנית שלנו, כמו שאמרנו, נשענת על הרבה מאוד אנרגיות מתחלפות, הרבה מאוד גז, הרבה מאוד טיפול במפעלים עצמם, שבעצם יוכלו להתייעל ולצמצם מאוד את השימוש שלהם באנרגיה. הרבה מאוד פרויקטים שאנחנו רוצים לקדם עם רשויות מקומיות ואחרות, שבעצם לייצר חיסכון אנרגטי. אנחנו פשוט צורכים יותר מדי אנרגיה, אנחנו צורכים אנרגיה יותר ממה שצריך, זה הכל. נעבוד ביעדים? ודאי. הנושא של תחבורה בגז טבעי הוא נושא דרמטי ליכולת שלנו לעמוד גם ביעדי הפחתת CO2, אבל בעיקר כדי לעמוד ביעדים של הפחתת מזהמים, שזה הנושא המרכזי, דיברנו על זה גם בכנס בהקשר של חיפה, נושא שאנחנו רוצים לקדם מאוד על מנת שכמה שיותר תחבורה בגז טבעי תהיה בישראל. בסך הכל יש פה גז, הטכנולוגיה הזאת קיימת בעולם, יש כבר ניסוי ראשון של אגד בחיפה עם אוטובוס מונע בגז, הביאו אוטובוס מטורקיה שכבר עשה 190,000 קילומטר, זאת אומרת שהדבר הזה עובד, אין פה משהו בכלל, אין בכלל ספק שהדבר הזה עובד. צריך לזכור שגם לחברות האוטובוסים, לחברות התחבורה הציבורית בישראל, יש יעד כבר של המשרד שהם צריכים לעמוד בו, ואנחנו מן הסתם יחד עם משרד התחבורה נלך ונעלה את היעדים בתחום הזה, על מנת שכמה שיותר תחבורה ציבורית פשוט תנוע באמצעים אחרים ולא על סולר. הסוגיה של הגז, של מתווה הגז, שבעצם אליו את מתייחסת, נמצאת כרגע בדיון ציבורי כמו שאת יודעת. המשרד, הדרג המקצועי בעצם, יש לו את החופש ואת היכולת לומר את דעתו בכל מקום, ואנחנו שמעת אותם, אני מניח ששמעת אותם פה בוועדת הכלכלה, הם מדברים, יש שם יש עמדות שונות בתוך המשרד, אבל אני מבחינתי כל אחד יכול להציג את עמדתו בפני הכנסת ולומר את דעתו. בסופו של יום אנחנו חושבים שישראל חייבת להיות במצב שיש לה ביטחון אנרגטי מוחלט בכל מה שנוגע לגז, ואני חושב שהמתווה שבסופו של יום שנקבע באזור ועדת צמח וכולי הוא בסך הכל מתווה הגיוני, אבל בעניין הזה אנחנו נציג את העמדה שלנו גם בממשלה, על מנת שבסופו של יום תהיה למדינת ישראל ביטחון אמיתי והיכולת שלה להשתמש בגז. הבעיות עם הייצוא. טוב, אני אמרתי, יש במשרד גם את הסמנכ"לית לכלכלה וגם את המדענית הראשית של המשרד, שכל אחת מהן עשתה עבודה משלה, אחת מסתכלת יותר בהיבטים הכלכליים ואחת בהיבטים אחרים. בסופו של יום את כל העבודות האלה אנחנו גם שולחים למשרד האנרגיה ולמשרד האוצר וכולי, שהם נשלחו אליהם, לא רק מציגים את זה בוועדת כלכלה. כל המידע שיש במשרד, כל הניתוחים שנעשו, הוצגו ויוצגו למשרדים האחרים. אני את דעתי בעניין הזה אומר בממשלה, באופן טבעי, אני צריך קודם כל לומר את דעתי בממשלה ולאחר מכן במקומות אחרים. שלום, דוב גם מגרינפיס. רציתי לשאול אותך, כבוד השר, אתה מדבר הרבה על גז שנחשב אנרגיית מעבר, אבל מה לגבי אנרגיה סולארית? היום אנחנו, כמו שאתה יודע, נמצאים בקושי מתקרבים ל2%. איך אתה מתכוון להסיר קונקרטית את החסמים הבירוקרטיים שיש היום, כולל רישום, כל אחד שמתקין פאנל סולארי, עכשיו העסק לכל דבר, נדרש לרישום ברשות המיסים. הרשויות רשאיות לגבות ארנונה על אותם פאנלים. ומה עם תמיכה באנרגיה סולארית? תודה. דיברנו על זה גם בכנס עצמו, בנאום עצמו. סליחה, דיברנו על זה בכנס. את לא עיתונאית, את עושה הפגנה, את שואלת שאלה, אני עונה לך לשאלה ואת מפריעה לי לענות. קצת נימוס, אתה יודע, בין פני אנשים, קצת נימוס, לפני הכל. כמו שאמרתי, הנושא של אנרגיות מתחדשות בישראל וסולארית, אחת מהן, הוא רחוק מהיעד שצריך להיות. אנחנו
אנחנו צריכים להיות ביעדים של עשרות אחוזים. אני לא מכיר עדיין את כל הבעיות הבירוקרטיות שמונעות מהדבר הזה לקרות. אנחנו נמצאים פה במקום, אתה יודע, די עדין בין מה שאנחנו רוצים להשיג לבין מישהו בעל הסמכות. בעל הסמכות בעניינים האלה בדרך כלל משרד האנרגיה. אבל אנחנו מאמינים שנצליח לשכנע אותם לשנות את הכללים האלה כחלק מהעמידה של ישראל ביעדים. אם אנחנו נגדיר יעד משמעותי לוועידת האקלים והיעד מאושר בממשלה, הממשלה בעצם, ראש הממשלה, יצטרך בעצם ליצור מצב שכולם עושים את הצעדים בחצרות שלהם, נקרא לזה, או במשרדים שלהם, כדי לאפשר לעמוד בזה. אין ספק שהמצב של אנרגיות מתחדשות בישראל הוא פשוט עצוב, אין מילה אחרת. Thank you.